קובי, אני רוצה להתמקד עכשיו בעשייה הנוכחית שלך. אתה עכשיו מכהן כעוזרו של סגן שר החינוך. ספר לנו מה הדברים ברמה הארצית שהתנסית בהם, שאתה מתכוון ליישם בנהריה אחרי הבחירות. קודם כל, במשרד החינוך זכיתי להכיר הנהלה מדהימה שכל כולה חינוך. ופתאום להיות בצד השני של המתרס. אני במשך שנים הייתי בצד שעוזר לארגונים להגיע למשרד החינוך ומבקשים קצת תקציב כדי לפעול. עכשיו אנחנו נמצאים בקובעי המדיניות ואנחנו הצלחנו להתחבר ברמה קודם כל בין אישית מדהימה. אז אני בטוח שקודם כל הקשרים שהיום יש לי יוכלו לבוא ולקדם הרבה דברים. זה חלק ראשון. בחלק השני זה באמת מבחינת התכנים. אחד התחומים המשמעותיים שהיום משרד החינוך מוביל זה נושא של השקעה בגיל הרך. עושים את היפוך הפירמידה. כל השקעה של שקל בילד בגיל הרך חוסך למדינה 5 עד 7 שקלים כשהילד הוא נער. ואנחנו רוצים לבוא ולהפעיל בתוך נהריה תוכניות שיעצימו את הגיל הרך, את גני הילדים, ולהשקיע בילדים כל עוד הם קטנים, כי זה אחרי זה יחסוך לנו המון המון משאבים. ואני גם יודע להביא את השותפים, וגם להביא את משרד החינוך לתוכניות חדשות שהמשרד מתכוון לבוא ולהוביל אותם. תחום נוסף שקשור לגיל הרך זה הקמה של בית ספר להורים. אני זוג צעיר, יחסית, יש לי כבר 4 ילדים, והיום הבן הגדול שלי כבר בן 12.5, וזה כבר גיל ההתבגרות. אף אחד לא לימד אותי איך להיות אבא או אמא, ואיך להגיב לכל מיני סיטואציות שיש לנו בחיים. אנחנו רוצים להקים בית ספר להורים. בית ספר להורים זה מודל שבמהלך השנה, כשהילדים בגן, אנחנו מזמינים את ההורים למפגש, שבמפגש הזה אנחנו נותנים להם מושגים על הורות, על חינוך, עם אנשי מקצוע הטובים ביותר שיכולים להוביל ולהנחות את ההורים. עכשיו, אבל מה החידוש והדבר המעניין? לקחנו מודל מאוד מאוד מצליח מהעיר באר שבע. זה פרויקט שמזמינים 2 גני ילדים. היום הרי אנחנו יודעים שגני הילדים צמודים האחד לשני. בגן אחד עושים פעילות לילדים ולאחים שלהם. פתרנו את בעיית הבייביסיטר. בגן השני הזמנו את ההורים של 2 גני הילדים. ושם יש להם הרצאה מפי אחד המומחים. אז הילדים במסגרת, ההורים רגועים ויכולים לשמוע בנחת, וככה במהלך השנה אנחנו רוצים להעביר 5 מפגשים, להתחיל את התהליך. בגיל 3, אחרי זה בגיל 4, אחרי זה בגיל 5. התחום השני זה תחום של לא מוותרים על אף אחד. אנחנו יודעים שמורה או מורה שעומדים מול כיתה של 40 תלמידים, מול העיניים שלהם יש בערך 25-30 תלמידים מקסימום. יש לנו 10 תלמידים שמתוכם 2 זה מצטיינים, שהם רצים קדימה, וגם להם צריך לתת מענה. אבל יש לנו בערך 8 ילדים שאיבדו את המורה, ולא רוצים מחר בבוקר להגיע לבית הספר, וצריך לתת להם מענה. אני מתכוון להפעיל מספר תוכניות, אשר לא יוותרו על אף תלמיד, ייתנו לתלמידים את היחס, את קבוצות הלימוד הקטנות, אשר יאפשרו להם ללמוד בקצב שלהם. שיוכלו לעשות תעודת בגרות, ותעודת בגרות לא של 3 יחידות, אלא של 4 ו5 יחידות. אנחנו יודעים שהנוער, שכשהוא מאמין בעצמו, הוא מסוגל לעשות דברים מדהימים, וצריכים לתת לו את התחושה ואת ההרגשה שאנחנו מאמינים בו. אז אני מכיר את התוכניות באגף שחר של רווחה חינוכית, כיתות אתגר, כיתות אומץ, כיתות מב"ר. כל התוכניות שנמצאות שם, הם היום במיינסטרים שלנו במשרד החינוך, ואנחנו הולכים להשקיע בהם הרבה משאבים, וזה אחד התחומים הנוספים שאני חושב להשקיע בהם. תוצאות שקיימות היום בעיר באר שבע, ב3 שנים האחרונות, מדברים על 85% השתתפות של הורים במסגרת בית ספר להורים. זה שיפר את השיח בין הגננת לבין האמא או האבא ברמה מדהימה. ואנחנו רוצים לבוא ולהעתיק את המודל הזה, זה מודל מצליח, מודל מנצח. מה שיפה שם, השתתפו בפרויקט 1,300 משפחות. אחרי שנגמרו המפגשים, ההורים באו ואמרו, אנחנו רוצים גם עזרה בטיפול זוגי, ואנחנו רוצים איך מתמודדים עם נוער, והתחילו ליצור להם קבוצות שאספו מכל גני הילדים לפי תחומי התמחות, ונתנו להם עוד 10 מפגשים, ועל זה אפילו ההורים היו מוכנים לשלם. וזה מבחינתנו
הבסיס הטוב ביותר, כי להורים, לגננות, למורים, יש מטרה משותפת. לחנך את הילדים ואת הנוער, להיות אנשים טובים במדינת ישראל, אנשים שתורמים, אנשים ערכיים, ואנחנו נפעל כדי להעמיד את החינוך בראש סדר העדיפויות של העיר.